לא, האמת שכן. אני מרגישה, גם אמא שלי עושה לי עורל, אני בשוק. אוקיי. ממש. אז בואי עורל, בואי קודם כל תציג את עצמך, מי את, מהיכן את וכולי. אני עורל, בת 22, מכפר יונה. אוקיי. בואי תספרי קצת באמת מה חווית. אנחנו עכשיו 4 שבועות אחרי הדיאטה, מיום הראשון שהתחלנו. וכמה ירדנו במשקל, אמרנו? 6 קילו? ירדתי 6 קילו. אני בעצם הגעתי מניתוח של קיצור קבע, שלא הצליח לי. על הפנים. אם אני אשאל אותך, אם את ממליצה לנו לנתח ניתוח קיצור כאבה, את לא תמריצי? זה מומלץ למישהו שבאמת שוקל המון ויש לו הרבה לרדת, ובוא נגיד שהוא מחפש קיצורי דרך. אני חיפשתי את הקיצור דרך, אבל בגיל שהוא מוקדם, שלא יותר מדי, כנראה הייתי מוכנה לזה. אבל בסופו של דבר ניסיתי כל כך הרבה דיאטות, אם זה כדורים, אם זה לבד, אם זה הכל. ואז כשהגעתי, כאילו, בסופו של דבר, חיפשתי באמת, כבר התייאשתי מהקיצורי דרך, אמרתי, די, נמאס לי, אני רוצה גוף מכותב, לא רק רזה. ואז נכנסתי בעצם לאתר, חיפשתי מאמני כושר, חיפשתי זה, כל אחד נתן לי הצעות מחיר בשמיים. ואז בעצם הגעתי לאתר שלך, שבו אמרתי, טוב, יאללה, סיכוי האחרון, יעבוד, יעבוד, לא יעבוד, ננסה, כאילו, זהו, אין כבר משהו אחר לנסה. ואז הגעתי לפה, קודם כל היחס. זה באמת יחס חם לכל דבר. כל אחד באמת כאילו לקחת אותי באופן אישי, והורדתי כבר 6 קילו. שלטרנו? זה היה, ככה, התחלנו ב... עם 131 סנטימטר ב... 131 סנטימטר בישבן. ובמותן 110. 110 במותן. וירדנו ל... כעבור 4 שבועות. כעבור 4 שבועות ל-123.5 בישבן, ובמותן 103. כלומר, 7 ו-8 סנטימטר פחות. יואי, אני תקשיב, מטורף. אני... אין דברים כאלה. ואיך את מרגישה עם המזון עד כה שהחלפנו פעמיים בעצם? אני לא רעבה. גם יש לי מלא דברים שאני יכולה ללא הגבלה, ואני פשוט באמת לא משתמשת בהם. אני לפעמים אפילו אוכלת אחרי 4-5 שעות, כי אני לא מרגישה צורך לאכול. בקטע ממש כאילו שאני לא חשבתי, פעם לא הייתי מחזיקה, הייתי חייבת לאכול כאילו את כל האוכל, כמה שיותר כאילו שיהיה גדול, וסתם אחר כך כאילו הייתי מרגישה רע. בטח להכל וזה, ובאמת יש לי כוח לעשות ספורט. באמת איך את מרגישה מבחינה אנרגטית, נפשית אפילו? קודם כל העליתי במס, האם ביום הראשון של האימון רציתי להתעלף, היום כאילו אני אפילו יכולה להמשיך מעבר למה שכאילו נתת. כלומר הסיבולת השתפרה בעצם. וואי, גם בכוח. אני פתאום כאילו העליתי את זה ל-20, שבכלל התחלתי מ-15-10, משהו כזה רק בהתחלה. כלומר, הכוח הפיזי גם עלה, זה אומר שמסת השריר גם עלתה אצלנו. נכון, בסטפר פתאום אני העליתי את זה מ-10 בהתנגדות כאילו, העליתי את זה פתאום ל-14, פתאום דברים שהם... תקשיב, התפלאתי על עצמי. מעולה, ואני אציין שוב פעם שאנחנו עכשיו בעצם 4 שבועות בלבד. נכון. ואנחנו נותן לזה גם בהמשך, ונראה בדיוק איך אנחנו מורידים את השוארמה בהמשך. ברור, בעזרת השם. מעולה, מעולה. תודה רבה לך.